השבוע נרשמה היסטוריה בעולם התעופה הצבאית. פעם ראשונה שחיל האוויר הישראלי מגיע לאלסקה. מעל הנופים המרהיבים של אלסקה המושלגת, עשו היסטוריה אנשי הטייסת 120 ענקי המדבר, מפעילה את מטוס הראם, הבוינג 707, שלקחו חלק בתרגיל הדגל של חיל האוויר האמריקאי, ה-Red Flag 2018. אנחנו כאן עם שני מטוסי תדלוק של חיל האוויר הישראלי, משתפים פעולה, מתאמנים, לומדים ומקיימים הפריה הדדית בין הצוותים הישראלים לצוותים האמריקאים. חיל האוויר הישראלי היה הראשון לטוס שם, מכל חילות האוויר בעולם. בקור מקפיא ובהרים מושלגים השתתפו אנשי הטייסת באחד מתרגילי הלוחמה האווירית הגדולים ביותר של ארצות הברית. בתרגיל לקחו חלק כוחות קרקעיים ואוויריים רבים מהצבא האמריקאי ומדינות נאטו. This is the first time that the Israeli Air Force was able to participate in a Red Flag Alaska. They get exposed to some of our tactics, techniques and procedures for air refueling. We get to discuss with them what we require out of them, and it just helps both air forces all around to be able to have those assets that are familiar with your capabilities and are able to provide that fuel for any kind of missions here or abroad. אתגר הטיסה הוא לא פשוט. לצורך השתתפות בתרגיל כזה נדרשת הכנה מוקדמת של חודשים. היעד נמצא במרחק של 14,000 קילומטרים בין ישראל לאלסקה. נקודה מעניינת ומאתגרת הייתה באזור הקוטב הצפוני והקוטב המגנטי, כשהקרבה לכתבים משפיעה על המצפנים שנהיים לעתים רגישים יותר. לבצע את כל התרגיל הזה בסביבה שונה כל כך ממה שיש לנו בישראל, גם מבחינת הטופוגרפיה, ערים גדולים ומושלגים, מזג אוויר שונה מאוד מבארץ, כמובן קר מאוד, מאתגר מאוד, גורם לך כל הזמן לחשוב משלב התכנון ועד שלב הביצוע, איך אתה מתכונן לכל האתגרים האלה. הטייסים והצוות הטכני שבו הביתה בשלום, ורק לאחר נחיתתם ניתן היה לספר על התרגיל עצמו. דובדבן שבקצפת, הם אומרים, משימת התדלוק. טייסת 120 היא מוקד הידע היחיד בחיל האוויר למשימות התדלוק האווירי כבר 40 שנים. לאורך שנים תדלקה הטייסת מטוסי קרב ישראלים בלבד. בתרגיל הנוכחי תדלקו מטוסי הראם לראשונה מטוסי קרב אמריקאים. טסט 120 היא טסט התדלוק של חיל האוויר. הטייסת מאפשרת לחיל האוויר, לצה"ל ולמדינת ישראל יכולות אסטרטגיות ויכולת להגיע לכל נקודה על הגלובוס. וההגעה לכאן באלסקה מציינת נקודה חדשה לשלל הנקודות הרב שכבר הגענו בכל יבשות העולם. בחיל האוויר משתתפים רבות בתרגילי אוויר בינלאומיים. המטרה המרכזית היא ליצור שפה בינלאומית שאולי תניב בעתיד שיתופי פעולה שהם לא רק בתרגיל. עם המציאות הביטחונית הכל כך מורכבת, אי אפשר לדעת איפה ייפגשו הטייסים במרחב האווירי.